פעמים רבות אנחנו לא מצליחים, לא ברוחניות, לא בגשמיות. אנחנו, אחד מתנאי ומציאות העולם זה שיש לנו כישלונות. לפעמים אנחנו רוצים להצליח באיזשהו משימה, מטרה גשמית בעולם הזה, פרנסה וכדומה. לפעמים אנחנו רוצים להצליח ברוחניות, אנחנו רוצים להתעלות ברוחניות. אבל יש הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג עד שיבוא משיח צדקנו, שלפעמים האדם עובר כישלונות, עובר נפילות, ירידות, לא מצליח ולא עולה בידיו מה שהוא רוצה. רבנו גילה לנו יסוד מאוד גדול. יש עבודה מאוד גדולה בזמן הכישלונות. ומהי העבודה בזמן הכישלונות? לא להתפעל מהכישלונות, לא ליפול בדעתנו שאנחנו לא מצליחים. ברגע שאנחנו זוכים להתחזק ולהאמין שגם הכישלונות הם לטובה, ומעט השם יצא הדבר לטובתנו הנצחית, על ידי זה אנחנו מצליחים יותר מהמשימה שרצינו להצליח בה. פירוש הדבר שרבנו מגלה, יש עבודה של התחזקות בזמן הכישלון, בזמן הצמצום וההסתרה שאנחנו עוברים. עצם ההתחזקות שלנו, שאנחנו לא משתדלים ונלחמים לא ליפול בדעתנו מעצם הכישלון, על ידי זה אנחנו זוכים להצלחה יותר גדולה ממה שהיינו זוכים מעצם הדבר שרצינו להשיג. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.